טוב, אז אנחנו נתחיל, ומי שתצטרף, תצטרף אלינו. אז תודה, שומעים אותי בסדר? יופי. אז תודה לכולם שהצטרפתם. אני אתחיל מכמה דברים טכניים, ואז אציג את האורחים שלנו, ואז הבמה תהיה שלכן. אז קודם כל, מבחינה טכנית, מזכירה לכולנו, להיות במצב השתקה, שלא נשמע את רעשי הרקע. בסוף אנחנו נקדיש קצת זמן לשאלות. אם במקרה תהיה אזעקה, אנחנו כבר פחות מתורגלים בזה, אבל אם במקרה תהיה, אז אנחנו פשוט נעצור. אם אני לא מודעת וזה קורה באזור אחר, אז בבקשה תידעו אותי. ואם תרצו לפתוח מצלמות, זה תמיד נחמד לדבר פרצופים אל אנשים, אבל לא חובה. אז שתי האורחות הנכבדות שלנו היום הן שרון ומיכל. שרון אס, שהיא משוררת ומסאית, בוגרת תואר שני ללימודים קלאסיים מאוניברסיטת תל אביב, מנחה סדנאות כתיבה ומלמדת ספרות ושירה במוסדות שונים. היא לימדה בין השאר בחוגים לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב, באוניברסיטת בן גוריון, אוניברסיטה העברית ובמכון קרם להכשרת מורים, וכתיבתה זיכתה אותה בפרסים רבים. שרון הייתה כלת פרס ראש הממשלה לשירה לשנת 2003, זכתה בפרס ביאליק לשנת 2012 על ספרה האור יום, ובפרס יהודה עמיחי לשירה העברית לשנת 2018 על ספרה מוזיקת הנתיב הרחב. שני ספרי האחרונים שיצאו בהוצאת אפיק, היום שאחרי, שזו מסה על פרידתו של סופוקלס מהשירה, יצא בשנת 2019, וספר שיריה המגריפה, שגם הוא יצא בהוצאת אפיק, יצא בשנת 2021. דוקטור מיכל בן נפתלי, סופרת, מסאית, מתרגמת ועורכת, עשתה את הדוקטורט שלה בפילוסופיה צרפתית בת זמננו באוניברסיטת אוקספורד. מיכל מרצה ומלמדת גם היא לאורך השנים באוניברסיטאות שונות, וכיום היא חברת הסגל בחוג לספרות באוניברסיטת בן גוריון. בין השנים 2006-2014 ערכה את סדרת הספרים הצרפתים, סדרה להגות צרפתית בת זמננו בהוצאת הקיבוץ המאוחד, והיא עצמה פרסמה מאמרים רבים ותרגמה בין היתר כתבים של ז'אק דרידה, מוריס בלנשו, ג'וליה קריסטבה, זכתה גם היא בפרסים רבים, פרס המסה הטובה של עיתון הארץ לשנת 2008, פרס היצירה לסופרים ומשוררים לשנת 2017, וספרה המורה זיכה אותה בפרס ספיר לשנת 2016. ב-2019 הוענק לתואר אביר מסדר האומנויות והספרות מטעם ממשלת צרפת, ופרס ויצו האיטלקי על ספרה המורה. ספרים אחרונים ככה שיצאו בהוצאות שונות, שאפשר ביניהם להזכיר את בגד מאש ב-2019, הקבוצה ב-2021 והאנרכיסטיות שיצא בשנה שעברה, ב-2023 אלה שלושה ספרי פרוזה, ולקראת אוטוביוגרפיה מינורית, שזה ספר מסות שיצא בהוצאת כרמל ב-2019. אז זהו, לפני שאני ככה מעבירה את רשות הדיבור אליכן, אני רק אספר איך נולד הרעיון לדבר היום על ספריות. אז בעצם כשפניתי אל שרון ככה מתישהו בתחילת המלחמה, מתוך איזו מחשבה לעשות משהו ביחד, אולי איזו קריאה בטקסטים מהפרויקט, זו הייתה בעצם הפעם הראשונה שדיברנו, ושרון התייחסה לתזמון שלי ואמרה שזה קטע שאני בדיוק מתקשרת כשהיא ככה משוטטת וקוראת בספריית הפרויקט. צריך להגיד שבאותו זמן שרון שעתה לאיזשהו פרק זמן הרחק מהבית שלה, מה שגם אומר הרחק מספרייתה, והיא מצאת עצמה מחפשת את ביאליק, את צ'רניחובסקי ואחרים בפרויקט. ואז כשהבשילו התנאים לשיחה משותפת ואחרי הזמנה של מיכל, חשבנו שבעצם יהיה מעניין לדבר על ספריות, וכך נולדה השיחה הזו שהיא בכלל שיחה ככה על ספריות, וכמובן שגם על הפרויקט שלנו. ושני דברים ייחודיים אולי לרגע הזה שכדאי להזכיר, זה באמת העובדה שאני לא יודעת אם תגיעו לזה בשיחה או לא, אבל שיש אנשים רבים היום שהוגלו מספרייתם הפרטית בתקופה הזו ונמצאים הרחק ממנה. והדבר השני זה שיש איום בקיצוץ משמעותי השנה בתקציב של הספריות הציבוריות, תקציב משרד התרבות. אז עם שני אלה ברקע, אני מעבירה אליכן את הדיון בחיה הזאת הפוליפונית, הרב שכרתית, רב זרועית, על זמנית, שנקראת ספרייה. אז הבמה שלכן. תודה רבה. ערב טוב. טוב, אני אתחיל. זה בעצם כמעט שיחה זוגית ביני ובין מיכל. אבל אני מניחה שכל אחת ואחד מכם מן הסתם ירגיש צורך להיכנס, תרסנו אותו,
כי אני חושבת שספריות זה עניין מאוד אירוטי, בטח לאלה שנמצאים כאן. ומיכל ואני חשבנו שגם כהומאז' כמחווה לפרויקט הנפלא הזה של בן יהודה, שזה פשוט יפה לדבר על ספריות, ואני מקווה שגם נגיע לדבר על הפרויקט עצמו בהמשך. וחשבתי, או כשחשבנו, חשבנו פשוט להתחיל את זה די באופן לינארי, שכל אחת תהרהר בקול רם בספריית הילדות שלה. ואני שאלתי את מיכל שאלה, יכול להיות שהשאלה הזאת יותר מעניינת אותי, או יותר מדויקת לי מאשר למיכל, אז מיכל מקסימום, את תנסחי אותה עבורך. והשאלה שהפניתי למיכל הייתה, האם יש משהו במפגש בספרייה הראשונה, אני מבחינתי התכוונתי לספריית הבית, שקבע באיזשהו אופן תשתיתי את היחס לפתיחת ספר באשר הוא. אז מיכל, אני מפנה אלייך את השאלה, את יכולה לעשות לה אדפטציה איזו שתרצי, ואחר כך אם אני אחזיר את השאלה. אל בעלת השאלה. לא, לא, אני כבר, את יודעת, דיברנו בבוקר ואמרת לי שהייתה לך את המחשבה הזאת על ספריית הילדות, וחשבתי בשני כיוונים. קודם כל, אני מסכימה איתך לגמרי שהאוטוביוגרפיה שלנו, כלומר, כתיבת החיים של העצמי, היא הספרייה. זאת אומרת, זה משהו מאוד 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 אינטימי, מאוד אירוטי, כמו שאת אומרת. אפרת אמרה שאם תהיינה אזעקות, אז, והשאלה היא מה אנחנו עושים שיש אזעקות, האם אנחנו יורדות למקלט, או שאנחנו סומכות על זה שהספרייה תגן עלינו. וזה לא מופרך לחשוב שבין הספרים אנחנו מוגנות, כלומר, הספרים מונחים על המדפים, שנשענים על הקירות, שאנחנו נשענים עליהם. ולטר בנימין יש לו מסע נורא יפה שנקראת אני פורקת ספרייתי, ובה הוא אומר על האספנים, שהאספנים הם מתגוררים בתוך הספרים, מתגוררים בתוך הספרים, לא הספרים אצל האספנים, אלא האספנים אצל הספרים. אז אני באמת מנסה לחזור לתשתית הזאת שאת מציעה לי, ואני חושבת על שני דברים. אחד הוא אולי יותר שטוח, אם כי נפוץ בתקופה שלנו, שאנחנו היינו ילדות, ואולי גם מבוגרות, והשני הוא יותר קונספטואלי ונראה לי משמעותי. אז האחד הוא שבבית שלי היה מה שנקרא ספרי יעץ, כן? כלומר, וגם אני גם בספרייה שלי דאגתי, ועדיין שיש לי ספרי יעץ, דהיינו, לאלה הצעירים מפה שלא, כמו שנכנסנו אז לספריות ציבוריות, והיו אנציקלופדיות ומילונים, וזה היה הספרייה המרכזית, כלומר הספרייה בסלון, והיה בחדר ליד ההורים, היו גם ספרים מסוג אחר. וכשאני בניתי את הספרייה שלי, שמתחילה בצורה מאוד מסודרת, ואחרי זה גם כמובן מתבלגנת, זאת אומרת ראשיתה בסדר והחריטה בהמשכה באי סדר, זה ספרי היעץ נמצאים במחוות היד, זאת אומרת אני מושיטה זרוע, ויש לי מילונים לפניים, כמו איבר, כמו הרחבה של הגוף. גם כשאני צריכה היום להשתמש בזכוכית מגדלת, כי אני לא מצליחה לראות את האותיות של המילונים, טימולוגיים וכל מיני דברים, אני זקוקה לספרי יד, ולמרות שאפשר כמובן לחפש אותם ברשת וכו' וכו'. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד בסיסי שעבר אליי מההורים. הדבר, אני חושבת שהוא יותר עמוק, ושקשור כבר בדינמיקה הפנימית של ספרייה, מה זה ספרייה עבורי, זה באמת היחסי גומלין בין סדר לאי סדר, או בין, הייתי אומרת, עוטפות, או בין המיותר להכרחי. כאילו, כל ספרייה היא סוג של מסע ומתן בין המיותר להכרחי, והמיותר חייב להיות. זאת אומרת, אי אפשר לצמצם את זה להכרחי. כל אימת שעברתי דירה ועברתי כובע חום, וזרקתי ספרים, או הפטרתי מהם, מה שאני מאוד הצטערתי על זה. מאוד הצטערתי על זה, כי הייתי זקוקה ל... מה את אומרת?
לא, מישהו פה הוא לא במיוט, אז תחזרי, תסירי ויינד לתחילת אני משפט. אומרת שספרייה מבחינתי, וזה נכון על היחסים שבין הספר לעצמו, וגם היחסים שבין הספרייה לעולם והספרים לעולם, זה תמיד משא ומתן בין המיותר, כלומר הממשי, העודף, לבין ההכרחי. זאת אומרת, זה סוג של תרגום של היחסים בין סדר ואי סדר. ואם להגיד עוד משפט אחד, אפרופו המצב שאנחנו נמצאים פה, הלוא אחת השאלות שחזרו ושאלו אותנו כל הזמן, מה אתם קוראות? נכון? אנחנו במצב שהממשי הוא עודף, לא רוצה להגיד הוא מיותר, אבל הוא עודף. אין לנו, אנחנו לא מוצאים את הידיים ואת הרגליים. ואיזה ספר אנחנו מוציאות שייפתח לנו, שאנחנו נפתח אותו והוא ייפתח לנו. ולפעמים התחושה היא שהספר הזה שהוצאנו, למרות שיש לנו אינטימיות ויחס מאוד ערך, הוא מיותר, הוא נעשה מיותר. זאת אומרת, יש כל הזמן יחסים דיאלקטיים שמתרוצצים בין סדר ואי סדר, בין מיותרות והכרח, וזה נחלתי מהבית, כי כמו בכל בית, היו יותר מדי ספרים ברגע מסוים. זאת אומרת, על התשתית של הסדר נוצר אי סדר שאי אפשר היה להשתלט עליו. ואני חושבת שזה מה שמבחין את הספריות שלנו, האידיוסינקרטיות של האי סדר, לא רק של הסדר. מעניין. טוב, זה הרבה דברים בבת אחת. אז אני אכנס לזה מהמקום שלי של העודפות ושל הסדר, שאני חושבת שעבורי היה מאוד תשתיתי. בבית שלי, ארון הספרים היה שייך לאימא שלי. היא הייתה קוראת, אבי כמעט לא קרא. והספרים מעולם לא עמדו בסלון, היא חשבה שזה מקלקל את הדקורציה. והיה חדר, ואחר כך שניים, שהיו ממש מין ספריות קטנות. זה לא בדיוק לינארי כמו שקיוויתי, כדי שיהיה לי סדר בראש, בתוך האי סדר של השיחה הפתוחה. אבל ברגע מסוים, כשכבר התיישבתי בכתיבה, אני אומרת, כן, זה היה פחות או יותר במקביל, בקריאה, הייתה איזו הזנחה נהדרת בבית שלי. כלומר, אף אחד אף פעם לא הציע לי לקרוא שום דבר, פרט לאירוע אחד שאולי אנחנו נגיע אליו, העניין של הסדר ושל ההכוונה של המבט. הייתה הזנחה, במובן הזה שאני עמדתי מול השפע, בלי שום סלקציה. ובארון ספרים של אימא שלי היו ספרי שירה של פול ולרי, אני מצטטת כאילו אני נזכרת, ונניח מלרמה ורחל, ליד כמובן ספרי מופת, כמו גם ספרי זימה, אבל מהסוגים שאני כבר לא יודעת אם אפשר בכלל למצוא בתחנה המרכזית, של תיאורים מיניים מאוד מאוד מפורטים, שלא ידעתי אפילו שהם גסים. עכשיו, מכיוון שאף אחד לא אמר לי מה מותר ומה אסור לקרוא, אני בפירוש זוכרת שאני קוראת ספרי שירה מתורגמים עם ספרי כיס מלוכלכים שהייתי מגניבה מהבית, למרות שאף אחד לא התעניין מה יש לי בדיוק בכיס, לקרוא ברטט בפני החברים והחברות בבריכה. עכשיו, לא ידעתי שזו חוויה יוצאת דופן. אחר כך למדתי על כך, כי מבתים של אחרים שאני הבנתי שהיו ממש דברים שאסור היה לקרוא וצריך היה להגיע אליהם בגיל יותר מאוחר וכן הלאה וכן הלאה. בדיעבד אני הבנתי שזה קבע איזה יחס של חוסר רוורנטיות עמוק אל היש, במובן הזה שאין לי שום פחד לפתוח ספר ופשוט לקרוא אותו בלי שאומרים לי אם הוא יצירת מופת או לא יצירת מופת. כלומר, התנוחה הבסיסית שלי מול כל ספר הייתה מאוד מאוד דמוקרטית וחסרת פניות. ובגלל אולי חוסר המורא הזה, אני חושבת ש
לא אכפת היה לי לקרוא יצירות גדולות מההתחלה עד הסוף, וזה דבר שמלווה אותי עד היום, והרוורנטיות היא דבר ש... כמו הסופר או הסופרת או היוצר צריך להרוויח, ואני צריכה להרוויח עבורו או עבורה, כלומר זה סוג של הליכה משותפת, ואני חושבת שזה עניין שהוא ממש ב-DNA שלי, כלומר הדבר של שאני חוויתי את הספרייה כדבר מאוד פתוח, והעודפות שלו, לא ידעתי שזו עודפות, או חוסר הסדר האינהרנטי לארון ספרים של אימא שלי, למרות שהיו מדפים שהיו מדפי שירה ומדפי היסטוריה ומדפים של ספרות יפה וספרות זימה וכן הלאה. הפגישה שלי הייתה פגישה דמוקרטית לחלוטין ולא היררכית, ואולי בשל כך אני הפכתי לאדם מאוד היררכי. רצית להגיד, כן. אבל העניין של העודפות הוא נורא נורא מעניין, ואני חושבת שאני יודעת על עצמי שיש רגע שהספרייה כמעט פוקע לתוקף, כאשר השוליים של העניים נורא נורא צרים. כלומר, כשאני יודעת שרוב הספרים שקראתי בספרייה שלי, קראתי אותם, וסילקתי מהבית את אלה שאני לא אקרא, אז היא מתחילה להיות ספרייה קצת עצובה, למרות שיש גיל שאומנם יותר מוציאים מהבית ספרים מאשר מכניסים, אבל זה ספריות עצובות, שזה ספריות רק קומפקטיות, כלומר, שאין בהם איזושהי עודפות של של הטעות. אני חושבת שהטעות והמקרה הם ממש גורליים לחיי קריאה. כן. טוב, כמובן שסקרנת, כי אמרת שהיה משהו שכן היה עליו טאבו, אז את חייבת לנו סיפור. אבל אני רק רוצה להגיד משפט אחד. מעניין שאת אומרת שקראת, ואז, כי אני חושבת שספרייה קיימת כדי שנקרא בה מחדש. זאת אומרת, בכלל יש לי מין פנטזיה כזאת, שיום אחד לא תהיה לי ברירה, ואני אקבר סלאש אאלץ להישאר בתוך הבית, ואז אני אקרא מחדש את את כל הספרים שלי, כי אני זוכרת הרבה יותר, וזה קשור גם בשיחה שלנו, שתלך לספרייה האי נראית, כלומר לוויתור על המטריאליות, אבל אני הרבה יותר משאני זוכרת תכנים ועלילות, ואני זוכרת מי נתן לי, מתי קניתי, אפרופו אבא ואמא, מתי הלכתי ליריד הספר, מה הספר הראשון שקיבלתי בלי לקרוא אותו, אבל אני זוכרת מה קנינו. כלומר, הזיכרון, וכמובן החומר, החומריות של הקפה שנשפך, והשוקולד, והפתקאות, והקדשות, כמובן. אז אני פחות זוכרת, וכל פעם אני מופתעת מחדש שאני חוזרת לספר. למשל, הספר הראשון שהצלחתי לחזור לקרוא אחרי שבועות של אי קריאה בתקופת המלחמה היה המתים של ג'ויס. ועכשיו אני זכרתי כמובן מה זה המתים של ג'ויס, אבל הייתי צריכה לקרוא מחדש. ולמצוא את התואם בינם. זה נורא מעניין מה שאת אומרת על שפת אם ושפת אב, זאת אומרת, אולי באמת מפני שזו הייתה שפת אם, היא הייתה מאוד רכה וגמישה ולא היררכית. אני גדלתי לתוך ספרייה שהיא שפת אב, ובמובן הזה כן היה מותר ואסור. אני זוכרת שאתם... מה למשל אסור היום? לא, אז את יודעת, אני ידעתי שאין לי שום סיפור סנסציוני, ולכן אני מחכה לסיפור שלך, אבל אני רק אגיד דבר אחד, שכשאני התחלתי לקרוא גם בגיל מאוחר יחסית, זאת אומרת, 13-14 לפני זה אני רק שיחקתי, אבל, והייתה ספרייה בשם מירה ברחוב זמנהוף, והספרנית ראתה שאני מתעניינת, מה שנקרא נערה שמתעניינת, בתולדות היישוב, בתולדות המדינה, וככה, ויום אחד היא נתנה לי את הספר כחש של בן הכט. יודעת מה זה? ואני יודעת שאם זה לא הכי לסת, זה לא, אין סיכוי. אז בקיצור, בן הכט היה גם תסריטאי בהוליווד וגם עיתונאי, והוא כתב על פרשת קסטנר, והוא היה רוויזיוניסט. אני כמובן לא ידעתי את יחסי הכוכב, הבאתי הביתה, ישבתי בסלון וקראתי ספר של רוויזיוניסט על פרשת קסטנר, ואני חטפתי מנה מאבא שלי. זה בשום אופן הוא לא היה מוכן לשאת את זה. עכשיו, לא שהיינו בית פוליטי,
אבל היה את השלנו לא שלנו, וזה היה ממש בלתי נסבל, ואני זוכרת שממש אבלה וחפוית ראש, אני חוזרת ל... וכי קיבלתי את הסמכות במובן הזה, לא אוקטוריטס במובן ה... זאת אומרת, גם, אבל כי נסמכתי, נשענתי על, על, על הטעם שלו, זה לקח לי הרבה שנים להיחלץ לטעם שלי. כן, טוב, עניין הטעם הוא, זה, אני חושבת שהקריאה בילדות, אני חושבת שעודן אמר את זה, שזה רק בספרי הילדות שאנחנו קוראים, מותר לנו ליהנות מטעם רע. כן, אנחנו לא יודעים שזה טעם רע. כן, טעם רע. אני למרות חושבת... שמה שאת אומרת, שרון, בעניין של ה... הזכרת לי שאמרת שהיו דברים פושטקים ונכון, כאילו ביחד, וחשבתי על ה-Hours at the Library של וירג'יניה וולף, המסע הזאת, שהיא אומרת כמה, איזה יום נורא זה יהיה אם לא נוכל לקרוא בטיובס. נכון? זאת אומרת שאנחנו חייבים לקרוא גם בספרייה וגם בטיובס, ושזה חלק מאותו רצף, שהכל הוא חיוני. כן. טוב, מה קודם? אז אולי יותר פשוט לי באמת בליניארי לחזור לאיסור, והאיסור לא היה בבית, האיסור היה בחוץ, והפעם הראשונה שאני נכנסתי לספרייה, ספרייה עירונית, טוב, אולי אנחנו נשוטט בין הפרטי לציבורי, פעם ראשונה שנכנסתי לספרייה העירונית היה... לדעתי זה היה בכיתה ב', או אולי בכיתה א', אני לא יודעת. ואני בחרתי ספר, אני לא זוכרת אפילו מה הספר שבחרתי, וניגשתי בחילו רעדה לספרנית כדי לקחת את הספר הביתה, ואני באמת הרגשתי קצת כמו שליספקטור אומרת, כן, אישה עם אהובה, עם התרגשות גדולה, בלי שידעתי שזה אהוב, אהוב או אהובה. והספרנית נורא התרגזה ואמרה לי שזה ספר שהוא לכיתות ד' ומעלה. והיא החזירה אותו למדף ונתנה לי במקומו ספרונים כאלה של דנה נמה דנה קמה. ובבושת פנים חזרתי עם ערימת ספרונים כזאת שבכלל לא, זה היה מטופש לגמרי בעיניי. ונורא נורא נעלבתי, וסיפרתי את זה לאימא שלי. ואימא שלי אמרה, אנחנו ננקום בספרנית. ולמחרת היום הגיעה הביתה ארגז, והיה בו פשוט הכל. את כל אריך קסטנר, ואת ג'ול ורן, ואת האסופית. You name it. ואני פשוט, אני זוכרת את החוויה הזאת, זו הייתה מתנה מכרעת, כי שם כן היה כיוון, שם הייתה עין, וזה היה, שם, אלה היו הספרים שהבנתי מה הפירוש לצבור אהבה, ולצבור זיכרון, והם היו, בעצם, ככה קמה הספרייה הפרטית שלי. ואני זוכרת חוויה של... אני חושבת שהרבה זמן לא נכנסתי לספרייה ציבורית, מפחד הספרניות, ואני זוכרת שמדי... בתור ילדה סבלתי מבעיות נשימה, היו שולחים אותי, היום אני מבינה שזה היו, פשוט ההורים שלי רצו קצת פרטיות, היו שולחים אותי לחודש לבית זית להחליף אוויר. למשפחה שכמעט לא נתנה לנו אוכל. הייתי שם באיזה חבורה קטנה של ילדים, וישנתי בחדר עם בדודה שלי, והיה מדף עם כל ספרי המומינים, לא כל כך רבים, היו שניים. והייתי מחכה כל חופש כדי לחזור ולקרוא במשפחת החיות המוזרות ובעמק החיות המוזרות. עכשיו, אני תמיד יכולתי לקנות ספרים ותמיד יכולתי לבקש לקנות ספרים, אבל אני זוכרת שעד שבית זית התבטל, אני ציפיתי כל קיץ לחוויה של החזרה למדף הספרים המסוים, ושם אני חושבת שהבנתי את החוויה העמוקה של קריאה במקום מסוים. את דיברת על העניין של טיוב,
שקריאה שקשורה לעונת שנה מסוימת, כן, שקשורה לגיאוגרפיה מסוימת, שקשורה לחברותא מסוימת מסביב. כלומר, כל העניין של לשמר את המיוחדות של פתיחת הספר היקר במקום מאוד מסוים, כפריבילגיה פשוט של אור מסוים, של התאספות מסוימת. ובאמת רק כאשר נסגר בית זית, כלומר נסגר, אני מתכוונת מבחינת עונת הילדות, אני הרשיתי לעצמי לרכוש את הספרים האלה, ואני מניחה שהשומעים והשומעות שלנו מזהים את הדבר הזה, שספר שמאוד מאוד יקר ללב, שמגלים אותו, מה המשמעות של להכניס אותו הביתה, ספר שיודעים שלא נרצה להוציא יותר מהבית, אבל שזה טקס מיוחד גם של כניסת הספר לתוך הספרייה הפרטית, כן. טוב. מעניין שב... את רוצה להמשיך שם? סליחה, אני קטעתי אותך. לא. טוב, תכף נדבר על המקום, נכון? כי מקום ווירטואלי, זאת אומרת, מה המשמעות או מה המשקל של המקום. אני חושבת על מה שאמרת על הנכסים ועל הצבירה. השתמש במילה, נכון, צבירה, שאני צוברת ספרים, או צוברת הספרים היקרים, או יכולה להיפרד, או אפילו להיפטר מהספרים שנמצאים בדיעבד לא ראויים אולי. אני חושבת שיש תנועה, אני אגיד את זה בצורה קצת פתולוגית, אבל בלי להתאפס על המילה. כלומר, אני לא חושבת על זה במונחים פתולוגיים פסיכיאטריים, אני חושבת שזו תנועה, שוב, גם בתוך הכתיבה. אני מרשה לעצמי להגיד שלנו, אבל נגיד את זה בכללי, בעקרוני. יש תנועה בין צבירה לבין התרוששות. כלומר, במילים אחרות, שוב, שאפרת התחילה המלחמה וכולי, והלו, ספריות נהרסו, ספריות הושמדו, ספריות נשרפו בהיסטוריה. כלומר, יש איזה ויז'ן, יש חזון או חיזיון של הרס של ספרייה שאנחנו מכירים אותו מההיסטוריה בצורה מאוד קונקרטית. אנשים שנאלצים לעזוב את הבית שלהם בגלל ההרס הזה, לפעמים לשלוח את הספר שלהם במקום למקום, יש המון המון דוגמאות. בנימין זה אחד מהם, אבל תומאס מן וצווייג ופרויד וגם אייבי ורבורג ששלח ללונדון וכולי וכולי. אז זה הדבר הקונקרטי שאסון, בגלל אסון, בגלל הרס, אני צריכה להיחלץ, ואני מחלצת קודם את נפשי, ואולי גם את הספרייה שלי. אבל אני חושבת שיש משהו מאני ודפרסיבי בתוך החזקה של ספרים. זאת אומרת, יש איזה סוג של צהלה מאנית שקשורה לאסוף עוד ועוד ספרים, ויש גם איזה סוג של דפרסיביות שאומרת שהספרים, למשל ברגע מסוים הם לא מספקים אותי, ולכן הם מרוששים אותי ואני מתרוששת מהם. ולכן אני חושבת שזה לא מקרי שאני יכולה לחשוב על כמה משוררים ומשוררות, למשל לאה גולדברג, כמובן שאפשר להבין את השיר שלה בסונט של אהבתה של תרזה דימון אחרת, אבל כשהיא אומרת מה יישאר מילים מילים כאפר מאש הזו שבא ליבי עוקל, אז מה יישאר והאפר הוא האפשרות הפנימית לכתיבה ולספרייה, ההרס והחורבן שלה. או אני חושבת על כך של מאיר ויזלטיר, לקחת ולקרוע את הספר, זאת אומרת, או את טיוטה של דליה רביקוביץ', שגם לא להשאיר סימנים, לא להשאיר טיוטות. זאת אומרת, האנשים שהם אוספים ואוגרים ומצטברים, הם גם אלה שמכירים בתוכם את האפשרות של הדלדול ושל ההתרוששות מהספרייה. אז זהו, שתי התנועות האלה, גם של העוטפות ושל הסדר, וגם של ה... צבירה של הארכיון וההתרוששות ממנו, נראה לי שזה תנועות דיאלקטיות שכל איסוף וכל ארכיון, כולל ארכיון כזה וירטואלי שאנחנו גם מדברות, שהספריות הקונקרטיות שלנו משתקפות, כן, אנחנו מדברות בתוך, תמיד עומד החזון הזה של האפשרות של ההרס, האפשרות של הקץ, יום אחד זה לא יהיה. אלוהים יודע למה אני חושבת על הרגע הזה שהמקום
רומאים לוקחים את הספרייה של אריסטו ומביאים אותה לרומא ולא יודעים בעצמם לבנות ספרייה. נכון. אני מנסה לחשוב, בעיקר אולי, לא בעיקר, אבל נוכח הזמן הזה, כי מה שאת מדברת עליו הוא באמת תהליך תמידי בזמן. הייתי אומרת של הצטברות שיש בה משהו שברגע מסוים כמעט לא משאיר סימנים. אני זוכרת שוויזלטיר פעם אמר לי, או אולי הוא לא אמר לי, אני אולי הוא אמר את זה בשיחה, נדמה לי שהוא אמר את זה לי, אבל אולי אני טועה. שהוא אמר שהתקופות היותר קשות שלו זה לא תקופות שהוא לא כותב, אלא תקופות שאין לו מה לקרוא. גם אצל רונית מטלון זה מופיע. כן. את חותמת על זה, לא? אני חושבת שכשאין לי מה לקרוא, אני מיד שמה לב, מיד, אבל לדיכאון הקיומי שלי. כלומר, ממש, ממש, ממש באותו רגע. ואיכשהו שאלת הקריאה כן תמיד קשורה לאיזושהי נכונות לפגוש את החוץ. למשל, אני אומר, אפרת, את בדברים שלך את הזכרת את השיחה שלנו, ובאמת השיחה שלנו הייתה כשפרצה המלחמה, ברגע מסוים נאלצנו מכל מיני סיבות אישיות לעבור לקרובים בכפר, וזה היה מרגע לרגע, ובאמת מה שיכולתי לאחוז בו היה רק הקינדל, אבל באיזשהו אופן מטורף לא יכול, היה לי מאוד קשה לקרוא באנגלית. היה לי ממש צורך אז לקרוא עברית. והקרובים שאצלהם אנחנו השתקענו, לא, הספרייה שלהם לא הייתה מרובה או מעניינת במיוחד. ואז באמת נכנסתי ממש באופן יומיומי ושעות לפרויקט של בן יהודה. אבל אז גם קרה משהו, יש לי בעיית מקום בבית, ואני חושבת שכל מי שיש לו ספרייה בבית יודע שזה ממש שאלה של אבק. כלומר, יש לי 600 ספרים בקינדל, ואני שמה לב שאני יותר ויותר צריכה מחדש את הספר, פשוט את הספר הפיזי, למרות שהעיניים שלי הולכות ונחלשות. ולו בשל העובדה הפשוטה של להרגיש את הזמן שעובר, שהמשקל בין ימין לשמאל משתנה. בחוויה של ההחזקה של האובייקט, שמחזיקים קינדל, אז גם אף אחד לא יודע אף פעם מה אני קוראת, אז אף אחד לא מתעניין במה שאני קוראת לגמרי. וגם כשאני מחזיקה את זה ביד, אני אף פעם לא יודעת מה, האם עבר זמן? כי המשקל בין יד ימין ליד שמאל נשאר במשך שעות יציב, וזו חוויה נורא לא נעימה. ומה שקרה בעצם מאז המלחמה, שאני קונה כמטורפת ספרים. גם כדי כמובן לתמוך, אבל גם יש לי איזשהו צורך לשקוע בעברית באופנים שלא היו לי קודם לכן. גם בספרויות מקור, גם כמובן בתרגומים. אבל אני חייבת לומר שהזמנים האלה מבלבלים את דעתי מאוד, כי את שאלת, נכון, אנחנו כל הזמן שאלנו אחת את השנייה, מה אנחנו קוראות? כלומר, מה... עכשיו, לתוך הדבר הזה, אני חושבת שמה שמאפיין, ורגע אולי נעבור לספריות ציבוריות, למרות שזה גם נכון לגבי ספרייה פרטית. אני פתאום חושבת שאני זקוקה לנחת רוח רצינית כדי להיות מוכנה להיפתח,
אולי לאלמנט החשוב ביותר עבורי שקיים, או אחד מהאלמנטים החשובים ביותר שקיימים בספרייה ציבורית, וזה האקראי. האקראי שאי אפשר למשמע אותו, ואי אפשר לצפות אותו, ואי אפשר, אפשר אולי לצנזר אותו במובן הזה ש... האקראי שאחראי על על ההפתעה ועל ההרפתקה ועל על חוסר הידיעה העמוק שגם הולך ונצבר עם השנים. חוסר הידיעה שקשור למי שנדמת שכבר יש לה טעם ועניין. אני יודעת מה, את השמחה הגדולה שלהוציא את הספר לא הנכון, אלא את זה שהוא ליד הספר הנכון, ולפתוח אותו, ככה זה קרה לי עם דנטה למשל, אני זוכרת את זה. לא ידעתי מה זה הקומדיה האלוהית, לא היה לי מושג. התבלבלתי, חשבתי שזה הקומדיה האנושית. ופתחתי את זה כי הכרתי פעם מישהי שאימא של החבר הראשון שאמרה לי שזה ספר יוצא מן הכלל, אז ויליאם פתחתי. סרויאן, נכון? זה, נכון. כן, ספר ש... אז הייתי בטוחה שהקומדיה, עד כדי כך הייתי טיפשה, הייתי בטוחה שהקומדיה האלוהית זה הקומדיה האנושית, והנה עכשיו אני אעשה לשרה את ההומאז' הזה ואני אקרא ספר ששנים היא אמרה לי לקרוא. ומעדתי, כלומר זה היה אקראי טהור לחלוטין. והאקראי הזה, אני חושבת, לפחות בספריות הציבוריות, ובמובנים מסוימים יש לנו את זה גם בפרויקט בן יהודה. יש פה חתול שתכף ירצה לצאת. האקראי הזה, אני זה חושבת גם שהוא... אקראי, כן. כן, זה גם אקראי. הוא קשור באופן אינטימי לדמוקרטיה. אבל בעצם שרון, מה שאת אומרת על הספריות הציבוריות, אני לגמרי מסכימה איתך. כלומר, אנחנו נמצאים במצב, כמה דברים. האחד, שזה נורא מעניין שיש פרויקט נוסח בן יהודה, או פרויקטים דומים, אבל בואו נבליט אותו, ובד בבד משקמים את בית אריאלה ומשקמים את הספרייה הלאומית, נכון? כאילו שומרים על האיזון בין המטריאלי לבין ה... הלא מטריאלי. אני יודעת שאת עשית באופן שהדהים אותי תמיד את האדפטציה הזאת לקינדל, אני אף פעם לא הצלחתי, זאת אומרת אני באמת יכולת לנסוע למרחקים ולא לא עם מזוודה שלקחת, ולא, אז זה, ועכשיו את אומרת משהו מעניין אפרופו זה, אפרופו הצורך כן לחזור לאובייקט, למטריאליות של האובייקט. אבל כשאני מתייחסת לקואורדינטות שהבאת עכשיו, סליחה, רגע, כן, כתוב האקראי. ברור. סליחה, הוציא את היוצר ולא נכנס. לוואי שאת השונאים שלנו אפשר היה ככה לסלק מהחדר כל כך מהר, כן. אבל את יודעת, אפשרת לנו לראות את האי סדר, את יודעת, אז זה דווקא היה רגע נורא חשוב. יכולנו לראות מה יש מאחורי הגב שלך, נכון? כן. כן, ממש. המצוקה. כן, מצוקת המקום, או שוב, העוטפות ההכרחית. איפה הייתי? רק שנייה. דיברת על העניין, כן, העניין של אריאל. אמרת משהו על ספרייה ציבורית, נכון, יש, אמרת את זה על הקיום הבו זמני של שני הדברים. אני חושבת שהכרנו בילדותנו וגם בגילאים יותר מבוגרים באמת שתי אופציות. זאת אומרת, האופציה האחת הייתה הספרייה שאת מתארת, שהיא ספרייה של מדפים פתוחים, שזו אופציה מאוחרת יחסית, באמת דמוקרטית. אני חושבת על בית אריאלה, על מרכז פומפידו, אני מאוד מאוד אהבתי את זה כשעמדתי בתור הגדול עם העמך וישבנו בשולחן ביחד וכולם קוראים ובאמת יכולים לגלות את הסמיכות של הבלתי צפוי על המדף. הכרנו גם את שומרי הסף, זאת אומרת גם את הארכונטים שנמצאים בספרייה הלאומית וצריך להזמין מהמרתף וכולי, זאת אומרת יש כל מיני אופנים גם חבויים בתוך הספריות הציבוריות. אבל מה שאני מנסה להגיד זה שה
הדמוקרטיזציה והקראי, נדמה לי שהם נמצאים גם בפרויקט בן יהודה. זאת אומרת, עכשיו אם נדבר בזמן שנשאר לנו על הפרויקט הזה, זאת אומרת, אני כל הזמן שואלת את עצמי, דווקא בגלל שאני טכנופובית, ומאוד קשה לי לעשות את המעבר הזה, כי זה מאוד דרמטי. זאת אומרת, דור שכתב עבודות סמינריוניות ביד, ואת עבודת ה-MA נתתי להדפסה, זאת אומרת, המכונה נכנסה ברגע שזה כבר יצא החוצה. אז כל, ועד עכשיו יש פנקס ליד המיטה, על השידה, זאת אומרת, זה מאוד מאוד דרמטי. וכל הדבר הזה שקוראים לו ספרייה, דהיינו, חדר המבוא, הכרטיסיות, המקדש שעולים באמת למעלה, וגם המעבר מ... כן, דמוקרטיזציה מעניין, כן, ויש לנו פשוט פה פתק, אפרופו פתק, כן, זה גם צטלה שנופל מספר, זה, אבל אני שואלת את עצמי, אם זה לא איכות, זאת אומרת, אם כצעקתה, אני מתבוננת בעצמי בחשדנות, ואני אומרת, אוקיי, לך יש בעיה לעבור, לעשות את המעבר הזה, זה לחצות את ים סוף, אבל אולי המעבר מהמטריאלי ללא מטריאלי הוא פחות דרמטי ממה שאת חושבת, ואני אגיד באיזה מובן מבחינתי. את אני או את את? את ואת אני, כן, אותו דבר, אבל אני אומרת למה אני אומרת את זה? הוא פחות דרמטי. הוא פחות דרמטי, בשבוע האחרון ניסיתי טיפה להקשיב להרצאות מאוד מעניינות, לצערי לא גמרתי את כל הסיבוב של ההרצאות האלה, שנקרא בהרצאות שהיו בקולג' דה פרנס ב-2021, של מישהו שיש לו את הקתדרה של ספרות עולם, שנקרא וויליאם מרקס, וזה נקרא לביבליותק אנוויזיבל, כלומר הספריות האי נראות באמת. והוא מדבר על זה שבעצם אצל כולנו יש לנו אידאה של ספרייה. זאת אומרת, לפני שיש את המימוש של הספרייה, או לפני שיש מימוש בכתב או כל גילום, אנחנו בעצם הקונטרסט הזה בין הרוח לחומר, בין הרושם המנטלי שמייצר ספר או מציאות או אנשים, מבחינת האינטנסיביות אנחנו יכולים לחוות ספר בצורה עוד יותר מועצמת לפעמים מאשר בני אדם, אולי לא בתקופה הזאת, אבל שתינו מכירות את זה, זאת אומרת, התנסות, אבל בעצם זה הכל סיפור של רוח וחומר, של יחסים בין החומרי לבין הרוחני, ארגון אחר, של לעבור מהאידאה לקונקרטיזציה, פועל אותו דבר גם בעולם של באמת הפרויקט בן יהודה, שבאופן מעניין גם נקרא פרויקט והמילה ספר לא מופיעה בו, זה מעניין, למה חשבתי על זה, למה זה פרויקט, וגם לא מיזם חס וחלילה, זו מילה איומה, אבל זה פרויקט, אני חושבת, כי פרויקט זה פרויקציה, זה קשור גם בעתיד ובאינסופיות של העתיד, שלא ניתן לטוטליזציה, אנחנו בתוך פרויקט, אבל מבחינת הצירים שמייצרים את המחשבת הספר שלנו, זה נכון שזה לא ספר במובן של התחלה, אמצע וסוף, כי אין סוף לפרויקט בן יהודה, לפחות בפוטנציה, הוא מייצר גם את אותם דברים שאת דיברת עליהם, דהיינו, סוג של פתיחות ודמוקרטיזציה, ויכולת במקרה הספציפי של בן יהודה גם לעלות נשכחים, כי אם מסתכלים על א' ב' שם, הרבה מאוד מהסופרים והסופרות אני לא מכירה, זאת אומרת, יש שם גם מפעל שקשור בשכחה ובזיכרון. אז מה שאני מנסה לשאול זה הקצקתה, זאת אומרת, זה באמת מהפכה, כי מבחינת האופן שבו אנחנו תופסים יחסים בין עבר ועתיד, מחויבות למורשת, אינטרטקסטואליות, המדף הזה הפתוח שיכול לגשש ולמצוא דברים בסמוך, והוא מפתיע, זה נמצא גם ברשת באיזשהו אופן. אולי זה המקום שלי להתפרץ רגע לדלת פתוחה כן. ולשאול אם זה נמצא באיזה אופן, או אולי אפילו באופן אחר, אולי בעצימות גבוהה יותר. כלומר, מה במרחב הווירטואלי בעצם מאפשר לנו את השיטוט האקראי, או את המעבר בין יצירות שהוא רחב יותר ומיידי יותר מאשר במרחב הפיזי שמוגבל בזמן ובאמת בנדלן, בשטח. ואני לא יודעת אם הגיע לטקסט הזה של ביאליק, כן, אולי כן, את הדימוי היפה בתוך כינוס הרוח, שהוא מדבר באמת על כתיבה בין דורית
ועל ספרים שלא צריכים להיות מונחים בעצם זה לצד זה, אלא זה בתוך זה. כלומר, ממש מדבר על הכלה, על איזה סוג של כן, נרתיק בתוך נרתיק נרתיק, בתוך נרתיק, כן. בתוך כלי, בלי שיש ביניהם אפילו איזה בריח תיכון כזה שמאחד ביניהם. זאת אומרת, האם, אז לכאורה זה קיים גם במימד הגשמי, כלומר, ספרים שמונחים זה לצד זה, הם הרבה פעמים מוכלים גם זה בזה, אידאית ומבחינת הצורה ומהרבה סיבות, ומתכתבים זה עם זה, אבל כשאנחנו נכנסים למרחב, אני רוצה לשאול אתכם בחוויה שלכם, במרחב הווירטואלי, ההכלה האינטרטקסטואלית הזאת והיציאות פנימה והחוצה, מתרחבת עשרות מונים. אני תוהה אם העובדה שרוב חיי קראתי ספרים בחומר ולא שוטטתי, משנה את האופן שבו אני נתרמת מהשוטטות. כלומר, אם היו שואלים היום איש צעיר או אישה צעירה שהמגע שלהם בקריאה התחיל כבר בווירטואלי, מעניין מאוד אם היחס שלהם היה דומה. אני באמת לא יודעת, והסטודנטים שאני מלמדת ונתקלת בהם, נניח המאוד מאוד צעירים באוניברסיטה בשנות ה-20 לחייהם, אני חושבת שהם, טוב, זה תלוי, אני לא יכולה להכליל, אבל חלקם מעולם לא ביקרו בספרייה. בספרייה אני מתכוונת שיש בה ספרים. ויכול להיות שזה קשור לכך שהם אנשים צעירים, אבל לחלק מהם יש מין חורים שחורים מאוד משונים בהשכלה המאוד בסיסית, שאולי זה קשור לעניין של ה... שאין לי מושג מה מצב הספרייה החומרית שלהם. כלומר, לי יש הרגשה שמכיוון שיש לי את הספר ספר, יש לי איזה כמו מין חומר יתר כזה שאני יכולה באמצעותו גם להיות שרויה באנטי חומר, ושהאנטי חומר הזה יכול לשמח את ליבי. כלומר, בכל מיני אפשרויות. מה שלמשל יפה בפרויקט בן יהודה, שאין שם שום פרסומת סמויה או עין מכוונת או איזה סוג של אלגוריתם נסתר, כן? ואם אני פתחתי את ביאליק וגם פתחתי את אבות ישורון וגם את פניה ברנשטיין וגם את שרניחובסקי וגם את אריה סיוון, זה לא יציע לי, זה לא ינסה לעשות איזה סוג של ממוצע או לגלות את הטעם שלי ואז להציע לי משהו כזה. ובדרך כלל כשכן אני מורידה דברים בקינדל, אז תמיד יש לי איזה נחת רוח, שוב זה חוזר לדמוקרטיה של הארון ספרים של אמא שלי, אני אומרת לעצמי, איך הקינדל עכשיו התמודד עם זה שאני הזמנתי, אני יודעת מה, באמת את הקומנטר של דנטה עם איזשהו ספר, באמת מין בלש טיפשי ונלוז, כלומר, מה, אין להם בעיה להתמודד עם זה, הם פשוט מציעים עוד ספרים סביב דנטה ועוד בלשים נלוזים. זה לא... אז לי יש הרגשה שתמיד, אפרופו מיכל, את אמרת שהספרים מגנים עלינו, אז לי יש הרגשה שהספרים ממש, כלומר הספרים שאני יכולה לאחוז בידי, הם מחזיקים אותי. הם מייצבים אותי.
ובמובן מסוים הם כמו איזה סוג של משקולת שמאפשרת לי את חירויות השיטוט. וזה לא... ויש לי את החופש להתעייף בעולמות שונים. כן. אבל זה מתחבר גם למרחב הטעות הזו שהזכרתן קודם, האם יש שוליים ועודפות, שהנחה בסיסית בפרויקט זה שאין טעות, כלומר מה שנכתב שייך לשם, וגם אם הוא לכאורה לא מעניין, הוא מעניין מישהו. כלומר, אני חושבת שבשיחה המקדימה שלנו דיברנו על זה שבכל שוליים תמצאו איזה שהם נשמות טועות כאלה שמרגישות ממש נוח ובבית שם, כלומר יש משהו... אני חושבת שחוסר הסלקציה נניח של בן יהודה, שפתוח כמובן למה שיש לו זכויות יוצרים או מה שמוכנים להעניק כרגע ולפתוח אותו, פותח את ה... אם אנחנו מדברים על שוליים, אז זה פותח את המרחב שבעיניי הוא קריטי תמיד לקריאה וללימוד בכלל, והוא השעמום. והוא השעמום. זה נורא נורא חשוב להשתעמם. במובן הזה של העודפות. זה חשוב כי... קודם כל זה סוג של מנוחה ועצבנות, גם וגם, אבל גם מתוך זה העין בוררת לה. אז יכול להיות שהפרויקט עצמו לא מבורר, אבל אני כמשוטטת מבררת לי. ועצם זה שיש שם את המרחבים האלה שהם יכולים לא לעניין אותי, זה קריטי. זה מה שאני חושבת שגם כל כך חשוב גם לפרויקט הזה, ואני שוב חוזרת ואומרת שאני חושבת שספריות הן ממש קריטיות לחיי הדמוקרטיה. במובן של מרחבים, שנכון ש... הפרויקט הוא מעט שונה, כי הוא רוצה להכיל יותר ויותר, ונכון שספריות יש להם תמיד את השאלה הגדולה, מה להוציא, כי חיי כלומר, מה לעשות, יש גבול לכמה אפשר להכיל, כלומר, זו שאלה נדלנית, כן? באיזשהו אופן. אבל ההזמנה פנימה, לתוך משהו שאת צריכה לברר לעצמך, ושיש בו מרחב של טעות. הטעות היא כל כך קריטית. היא כל כך קריטית. וההתאספות של אנשים שרוצים, אני מדברת עכשיו על ספריות ציבוריות, אנשים שרוצים... לשובב את רוחם באיזשהו אופן, או לסקרן את רוחם, בלי שיש היררכיה, אני מתכוונת בזימון של הספריות, בין זה שאין לו בדיוק איפה להניח את הראש, וזה מה שכל כך יפה למשל עכשיו בספרייה בבית אריאלה, שגם אנשים חסרי בית, או עם בעיה בבית, יכולים להגיע לשם, לא במיטב מחלצותיהם, ופשוט להלעל בעיתון, לבין זה שבדיוק מגיע לגנזים וחייב משהו נורא נורא ספציפי. כלומר, ההתאספות הזאת, בכיכר העיר, כלומר, זה כל כך דומה לכיכר עיר, שאיש לא מבקש ממך בכניסה לומר מדוע הגעת. ששאלת המוטיבציה נותרת בחוץ. ההתאספות הזאת יחד, שבכל רגע אפשר לעזוב, שדווקא אין כביכול מכנה משותף, היא כל כך חשובה.
ואני רק אומרת את זה שוב בסוגריים, גם בארצות הברית בכל מיני אסונות של שיטפונות ויריות והוריקנים ופרעות ברחובות, כשסגרו כל דבר, אלה היו הספריות שהמשיכו לפעול, שהמשיכו לתת אוכל לילדים. כאן למשל, זה היה מדהים לראות איך שכיכר החטופים נולדה בפתח של בית אריאלה, ושמיד ניתן מקום בפנים שהוא אך ורק למשפחות, ושכל העיר התאספה שם באיזשהו אופן. כלומר, אני חושבת שזה לא סתם שזה היה בפתחה של ספרייה שכיכר החטופים קמה. זה קשור לעניין של הדמוקרטיה. אולי ברגע הדמוקרטי הזה, וגם מתוך הסתכלות על השעון, אני אפתח את זה לציבור. באמת אנחנו מתקרבים לסיום, ובאמת אולי עוד איזה מימד שהפרויקט בן יהודה מעביר ככה מרחיק את הספרייה וגם את האידאה שלה וגם את הספרייה הממשית מהאני, שנמדד בכמה ספרים יש ואיזה כותר הוא מחזיק ברכבת, ולציבור שלא רק שהוא, שוב, הספרייה הדיגיטלית מרחיקה את זה מהאובייקט, אבל פה גם באמת הציבור הוא זה שמממש את נכסיו, הוא זה שבונה אותה, הוא זה, בלי המתנדבות והמתנדבים שלנו והרכזות שלהם והאורחות שלהם, לא הייתה ספרייה. כלומר, זה ציבור שמחליט שזה אנחנו, אבל הוא קצת פחות נרקסיסטי במובן הזה של הוא לא בפרונט, והוא גם לא מחזיק שום אובייקט. אבל באמת אני אפתח את זה עכשיו לציבור. אני רק רוצה להגיד איזה מילה קטנה, אפרת. אני דווקא נורא מתרגשת כשאני רואה שנוסעים ברכבת ומחזיקים ספר. זאת אומרת, פעם אפילו צילמתי מישהי שקראה את אל המגדלור מרוב התרגשות, שאני רואה באמת human being, שהיא מחזיקה בספר, וזה זה, זה, זה נדיר יותר ויותר. אז אני אומר עוד משהו קטן קטן על בן יהודה, שמה שאני נורא אוהבת זה שהטקסט חי, כלומר אני יכולה לעשות לו copy ופייסט למחשב שלי, שהטקסטים הם לא סגורים, ושאני, זה איזושהי אינטימיות שאני יכולה פשוט להכניס את זה אליי למחשב הפרטי, גם כשאני סוגרת את ה... ואני עשיתי את זה, כלומר במלחמה, יש לי, אני חושבת, מאות עמודים שאני הורדתי. הדבר הנוסף זה שהוא כמובן מאפשר לעשות חיפושים בתוך הטקסטים על פי מילים, כלומר יש שורת חיפוש כזו, ואפשר באמת, אפרופו אקראיות, למצוא הרבה מאוד דברים שלא חשבת עליהם, רק כי חיפשת את המילה גשם, ופתאום עלו כל מיני מופעים שלה. אבל באמת ככה, אני מזמינה את מי שנמצא פה, שאלות, מחשבות, גם על הספרייה הווירטואלית, גם על ספריית בן יהודה בפרט, או על המעבר הזה, או על כל מה שדובר ומדובר פה. אל תתביישו. אפרת, אני מעוניינת לדבר. כן, כן. רוצה לפתוח מצלמה, אירית? נפתח גם מצלמה. נדר. רגע, הנה, עכשיו פתחתי גם מצלמה. כשדיברתם על האקראיות של... תורידי את הטיפה או תעלי, שנראה אותך מבוא. עכשיו זה בסדר? כן, כן. מצוין. כשדיברתם על האקראיות של הספרייה, אז אני, כל פעם שאני מקבלת משימה חדשה, אני מסתכלת על מה כבר הקלדתי, ואני רואה שיש שם מכל וכל. זאת אומרת, אני כששאלו מה את מעדיפה, אמרתי מה שתיתנו לי, אני רק אוהבת להקליד עם ניקוד. אז אני מקבלת טקסטים שצריכים להיות מנוקדים. אבל יש שם דברים שלא יאומנו, עד שירה עכשווית ובין
דברים מהמאה ה-19 ובין תולדות הדפוס העברי באיטליה וכל מיני דברים שזה גורם לי לחשוב, וכמובן שכשאני מקלידה אני גם מתעניינת במה שאני מקלידה, אני לא רק על עיוור, אז התחבר לי לשיחה על האקראיות ועל השיטוט, אז גם לי יש נוצרה כבר ספרייה מההקלדות שלי. יפה. מעניין, צריך להגיד, אם לא כולם יודעים, שירית היא מתנדבת שלנו. הבנו, כן. וזה באמת נכון, אני מזמינה אנשים שככה לא מכירים את הפרויקט להתנדב, אבל שהרבה מאוד מתנדבות באמת מספרות על, א', מפגש מאוד אינטימי עם טקסט, בין אם זה מפגש מחודש או מפגש ראשון, אבל ממש ככה דרך האצבעות, פתאום הן מלטפות ככה את השורות ומשתהות עליהן באופן אחר, וגם באמת שנופל טקסט לידיים שהוא משמים, ופתאום הוא הופך להיות מעניין, ואני יודעת שעכשיו כשפקעו זכויות היוצרים, והסתכלתי על אחד מהיוצרים, אני עכשיו לא זוכרת מי זה היה, אבל ראיתי שבין רשימת הספרים יש איזו רשימה של משהו שהוא כתב על מכונאות רכב, מין מדריך כזה, אמרתי, אוי, תיאורטית, גם הספר הזה אמור, וזה לא ספר הדרכה, זה ממש ספר, זה ספר עיון כזה, אבל על חלפים, בסדר נניח שגם חלקים ממנו בכלל לא מעודכנים, אבל בכל זאת יש להם איזה ערך, והם מלמדים משהו על הרגע בזמן הזה, ואיך חשבו על זה, ואיך אז כתבו ספרי הדרכה וכולי, ובאמת המתנדבים שלנו זוכים, יש פה עוד הרבה מתנדבים אני חושבת, או מתנדבות, אלא למפגשים האלה המעניינים, וגם מה שאמרתי רית, למין ספרייה שלי, כאילו, של דברים שאני העליתי על המדף. בפרט עכשיו אני מקלידה שירים של משורר שמעולם לא שמעתי את שמעו, אפרים ליסיצקי, ואני מגלה שימושים שהוא עושה בשפה, האופן שהוא משתמש בפעלים, זה פשוט מדהים. אז הנה גיליתי. ממליצה כשזה יעלה לאתר בקרוב מאוד. אני רואה שאסף הרמת יד, אז אם אתה רוצה פשוט מצלמה ואנמיוט. שלום, שמי אסף בר טוב. רציתי לספר משהו על בהמשך לדיבור על האקראיות ועל התפקיד של האקראיות, על החוויה של דפדוף שיטוט בספרייה. אז מצד אחד, בספרייה דיגיטלית כמו פרויקט בן יהודה, אין לנו החוויה שהייתה לנו, או יש לנו עדיין, אם אנחנו עדיין פוקדים את הספרייה הפיזית, של ללכת באיזה מדף וסתם ככה לחפש, ושהעין תיפול על איזה משהו, או החוויה ששרון תיארה של ספר על יד, בין אם זה ספר בשם דומה או פיזית על יד, אתה ניגש לספר X, אבל בדרך אתה רואה את הספר שממש לידו, ולא היית מתעניין בו אחרת, וסתם במקרה, היות שזה פשוט לידו, היות שהסדר האלפבטי הכתיב את זה, הנה אתה מתעניין בו. אז זה אין אצלנו, כי אין לנו ממש מדפים, אבל אנחנו מנסים לחפר על זה, ולשפר את החוויה במה שכן אפשר לעשות בספרייה דיגיטלית. ודרך אחת זה למשל שבדף הבית של הפרויקט, לא בתוך הדף של יצירה מסוימת, אלא בדף הבית, שאפשר תמיד להגיע אליו, בלחיצה על המילים פרויקט בן יהודה, יש תיבה כזאת שנקראת יוצר בהפתעה או יצירה בהפתעה. פשוט מזמינה את האתר עצמו להגיש לכם משהו, ואפשר ככה לדפדף ולהגיד, משהו הזה לא מעניין, תן עוד משהו בהפתעה, וככה כן לייצר מפגש אקראי ממש, מילולית אקראי. ודבר נוסף, הוא דווקא באיזשהו מקום ההפך מאקראיות, כשתיכנסו לדף של נניח צ'רניחובסקי או ביאליק או ישראל כהן או מי שלא יהיה באתר, אז תראו כמובן את רשימת היצירות של אותו יוצר, אבל בצד שמאל, או אם אתם בנייד אז בהמשך הדף למטה, תראו גם תיבה כזאת שכותרתה יצירות במאגר על אודות היוצר הזה. זאת אומרת, פרויקט בן יהודה לא רק נותן לכם את הטקסט עצמו, שאולי שולח ומפנה לטקסטים אחרים, אלא גם עושה ההפך, נותן את החיצים שמצביעים פנימה אל היוצר הזה. כך שאם אני מתעניין נניח בביאליק, אז על ביאליק שמעתי ואני בא ללמוד עליו משהו, ואני אראה בצד את הערך האנציקלופדי המאלף והיפהפה שחיבר על ביאליק אברהם רגלסון.
יוצר מאוד מעניין בפני עצמו, שנשכח שלא בצדק, אבל לא עלה בדעתי, לא חיפשתי את רגלסון, לא שמעתי על רגלסון, באתי לביאליק, אבל האתר מיוזמתו מציע לי, בעדינות, בצד, הנה עוד דברים על ביאליק, מעט יוצרים שאולי לא עלה בדעתך לבדוק. אבל הנה, אני מסמיך אותם, מלשון סמיכות, אל היוצר, ובכך מעודד גילוי, מעודד קצת מאותה, מה שקוראים בלעז סרנדיפיטי, כן? הגילוי הממוזל, שכן אני מקווה קורה אצלנו גם בפרויקט בן יהודה. תודה. רק נגיד שאסף מצטנע, אסף הוא העורך המייסד של פרויקט בן יהודה, לא אמר, זה למי שלא יודע, יודעת. ואולי בהמשך לזה, אני גם רוצה לציין את זה שאנחנו כרגע עובדים באמת על תשתית שתאפשר תיוגים מהציבור, כלומר שקוראות וקוראים יתייגו יצירות, וקצת בדומה, אבל באופן אחר למה שאסף תיאר עכשיו, גם תגיות שתהיינה מוצמדות ליצירות, תאפשרנה בעתיד, כלומר אם מישהו יתייג יצירה בתגית, זאת אומרת הציבור, בתגית ירושלים או יצירות על סתיו, להגיע דרכן, כלומר אפשר ללכת לתגית ודרכה להגיע ליצירות אחרות שעוסקות באותו נושא או באותה תקופה, כלומר כרגע זה חלוקה מאוד סטנדרטית ומקובלת לסוגות ולתקופות ולמגדר, אבל ברגע שתהיינה תגיות מהציבור אז יהיו הרבה מאוד נושאים כאלה שאפשר יהיה דרכם שוב לפתוח איזה דלת להרבה מאוד יצירות אחרות. אז זה עתיד להתממש כבר השנה, וברגע שזה יהיה אנחנו נכריז על זה ונזמין אתכם גם להתחיל ככה לתייג ולעזור לנו להעשיר את המנגנון הזה שמאפשר באמת, מגדיל את מה שאסף קרא לו, שקוראים לו בעולם הווירטואלי, כאילו יכולת של באמת של discoverability, של גילוי של עוד ועוד יצירות. אפשר לשאול משהו את שרון ואת מיכל? כן. לחזור. קודם כל, תודה לכן על השיחה הזאת. זה כזה רגע בתוך הזמן האינסופי הזה שאנחנו נמצאות בו כרגע. וזה היה ככה עבורי טוב להניח רגע, כמו להניח ראש על איזה כתף, לשמוע את שתיכן משוחחות. ואחד הדברים שתפסו אותי ומה שאמרתם, זה הדבר הזה של התולדה של הקריאה, או ראשית הקריאה. מיכל, דיברת על ההיררכיה הזאת שהייתה בבית, ושרון, דיברת על ההזנחה הנהדרת. אז בביוגרפיה שלי זה יותר קרוב למה ששרון מתארת, רק שאצלי זה הייתה ממש קריאה פרועה בספרייה, בעיקר כי לא היו ספרים בבית, פשוט לא היה. אז הספרייה הפכה למרחב שבו קוראים וקוראים באופן פרוע, ולא הייתה את הספרנית גם שאמרה שזה לכיתה ג', ומה שמעניין אותי לשאול אתכן, שאני חושבת שמה שחולל הפתעה עצומה בקריאה הפרועה הזאת זה הלימודים באקדמיה, כי פתאום אתה מגיע לאקדמיה וקורה שם משהו שהוא מאוד אחר מהקריאה הפרועה. פתאום יש קנון, פתאום יש משהו שצריך לקרוא וצריך לדעת אותו. זה מזכיר לי את מה שמטלון אמרה, רונית, על הדבר הזה להיות ראויה לספרות, להיות נערה משכלת. ואני רוצה לשאול אתכן, כל אחת מכן הגיעה לאקדמיה, להשכלה ממקום אחר של ראשית הקריאה, ומה זה חולל, המפגש הזה עם הקריאה הראשונית, שהייתה שונה אצל כל אחת מכן. את מתכוונת כאילו הצלבה, שפתאום נכנס אופן אחר לחלוטין. כן. של תביעה מן החוץ גם, זאת אומרת, כן. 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 יכול להיות שמה ש... אני בעיקר למדתי פילולוגיה. אז את יודעת מה, פתאום אני חושבת על זה, שזה שלמדתי פילולוגיה בעצם יותר הטריד את המורים שלי, אם נדע לנתח
את המשפטים כמו שצריך, ונדע לזהות משפחות של מילים, שורשים של מילים, פעלים וכדומה, ושוב לא יתערבו בכלל באופן שבו אני קוראת. מבחינתי, אני לא נשארתי באקדמיה כי לא יכולתי לסבול את הערות השוליים. אבל זה בעיה שלי. כל פעם הייתי צריכה, לכל דבר שחשבתי לבד, הייתי צריכה להביא תימוכין. לא הייתה לי סבלנות לזה. אבל מבחינתי זה היה... זה, כמו שאמרת, אפרת, שציטטת את ביאליק, אני חושבת ש... התחלתי שם לגלות את הספר שמצוי בתוך ספר, נרתיק בתוך נרתיק. כלומר, שם התחלתי לגלות את העניין של המסורת. ומה שביאליק אומר, השמיכה היא המסורת, כן? ההשתלשלות, חוט השדרה. אני חושבת ששם נכנסתי למימד הזמן, שהופקעתי מהחוויה העמוקה שלי של האנונימיות. של איזה סוג של שאני טבורו של עולם, שהעין שלי היא העין הקובעת. אותי זה מאוד עניין להיכנס לקאנון, וזה לא בלבל אותי או סרס אותי, מכיוון שהספרייה הפתוחה של אמא שלי תמיד הייתה שם, במובן הזה ש כל מה שקראתי היה צריך להוכיח את עצמו עבורי. אבל ברגע שהוא הוכיח את עצמו, לי, אני הפכתי למאוד המבל, לנכחו. זה לא גרם לי, אני מאוד... הספרייה היא בעצם, כן, היא היכל המוזות. זה נשאר כך. מיכל? שלושה דברים בסטקטו, כאילו אחד זה שאירית אמרה על זה שהיא מעתיקה וחשבתי וואו איזה יופי זה וכמה אנחנו כמורות, איזה חלום זה היה אילו היינו נוהגות כמו באקדמיה לאומנות, זאת אומרת ששולחים את הסטודנטים למוזיאונים ומעתיקים את המאסטרים הגדולים ויש מודלים, זאת אומרת איזה צורה מדהימה זאת לקרוא, ואני מכירה, יש לי כמה חברות שהתחילו ככה את הדרכן בכתיבה, ועוד פשוט ישבו בספריות והעתיקו. אז זה חוויה מאוד מאוד פריבילגית שהולכת ונמוגה, ואני חושבת שזה כן מעורר מחשבה. פשוט הפעולה של העתקה, ואיך היא מרחיבה את הנפש ואת היכולת להבין תחביר או מנגנון של טקסט. הדבר השני שגם דיברנו, באמת לא יצא לנו לקרוא, אבל אני מזמינה את כל הנוכחות והנוכחים לקרוא את הטקסט המאוד מאוד יפה, כינוס הרוח של ביאליק, שזה הרצאה שהוא נתן בשנה 35, כלומר ערב מלחמת העולם השנייה, וזה נורא נורא מעניין, גם הדחיפות של כינוס הרוח, אבל גם סוג של היררכיזציה שלא קיימת בפרויקט, זאת אומרת זה יחסים נורא מעניינים, כי מבחינת טוב של ביאליק יש יסודות, ויש גם כינוס של גלויות, יש גם פיזור, אין האחדה, אבל יש היררכיה, ויש גם, זאת אומרת, יש ארכונטים, יש אנשים שבוחרים, יש מנגנון, ואז שאלות נורא מעניינות, על פי איזה אמות מידה, האם אתה צנזור, וכל מיני שאלות שגם היום, בוודאי, כשאנחנו בקצה השני, ושמדברים רחמנה ליצלן, אני אומר במרכאות כפולות על תרבות הביטול, כן, תרבות הביטול, אז השאלה של קנוניזציה ודקנוניזציה היא עוד יותר בעלת תוקף. אז יש את ביאליק שיש קנון, אבל אצל ביאליק יש גם מושג נורא נורא יפה, כן, בדיוק המופתים, אסף, האינטרטקסטואליות היא לא שטוחה. זאת אומרת, הטקסטים היסודיים, ואני חושבת ששרון גם שנכנסת לקלאסיקה, הטקסטים היסודיים הם אלה שקוראים לך ומצווים עלייך. זאת אומרת, זה לא יחסים בין שווים. זה... מה שלי קרה במילה אחת, מורן, זה שאני גיליתי רחמנא ליצלן את הדקונסטרוקציה. עכשיו, אני לא אכנס לדקונסטרוקציה, אבל לי הייתה שפת אב מאוד מאוד מגובשת, במובן שהיו לה כל מיני ביטויים, גם הדיסציפלינות שהלכתי ללמוד אותם. זאת אומרת, הלכתי ללמוד מדע המדינה וברחתי והיסטוריה. זאת אומרת, הלכתי ללמוד הארדקור, דיסציפלינות מאוד מאוד שלא ממציאות, מאוד אמפיריות, אמפיריסטיות.
וההבחנות האלה זה אולי המשמעות העמוקה של דקונסטרוקציה, וכאילו הגעתי איכשהו לספרייה הפרועה של אימא של שרון בתוך התהליך האינטלקטואלי. זאת אומרת, התחלתי עם שפת אב, ואני לא רוצה להגיד סיימתי, אבל אני דהרתי לכיוון שפת האם במובן של הרכות והערעור של, של, של הגבולות האלה, של ההיררכיה הזאת. תודה. בואו, אני חושבת שהגענו לקצה הזמן שלנו. את? כן, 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 רחל. שנייה. המחשב משובש. רק תגידי לי, שאני אוכל לראות. אוקיי. רחל אליאור, שהיא גם מתנדבת אצלנו וגם חברת עמותה שלנו. תודה, אפרת. אני רוצה להודות לדוברות על השיח הנהדר, ולהוסיף שתי הערות. הספרייה הראשונה בשפה העברית שנזכרת, כאילו האיש הראשון שהיה בעל ספרייה, היה חנוך בן ירד, שהביא מהשמיים 366 ספרים. ככה מספרים לנו בספר חנוך. כלומר, הרעיון שיהודים אהבו ספרים, אהבת נפש, הוא עתיק מאוד, והספרייה הראשונה לפי ספר חנוך בספר היובלים, נלמדה על ידי חנוך, שעליו כתוב בספר בראשית, והתעלה חנוך את האלוהים ואיננו כי לקח אותו אלוהים. ועל השאלה למה הוא לקח אותו, התשובה היא כדי שהמלאכים ילמדו אותו לקרוא ולכתוב, כי זו שאלה מאוד מעניינת, איך בני אדם למדו לקרוא ולכתוב, והוא חוזר מהשמיים עם 366 ספרים, והוא מנחיל אותם לבנו מתושלח, שהיה צריך לחיות חיים מאוד ארוכים כדי ללמוד את מה ש... אביו למד בשמיים בשישה יובלים. כדאי לזכור שבאמת הספרייה הראשונה בתולדותינו היא של חנוך. והדבר השני הוא שכדאי לנו תמיד לזכור ולא לשכוח שלאורך 1,000 שנה של ספרות אקדמית, היו אוניברסיטאות מהמאה ה-12 ועד המאה ה-20, לאישה לא הייתה דריסת רגל שם, זה חשוב. אתם דוגמה נהדרת ל... מה קורה במפגש של ספריות ונשים, כל סוג של ספרייה, כל סוג של אישה קוראת. זה נמנע מכל הנשים בעולם, מלבד הנזירות, וגם זה במסורה ותחת השגחה גברית, נמנע מכל הנשים בעולם לקחת חלק בעולם הספריות. אסור לשכוח את זה, כאילו אנחנו לוקחות היום כמובן מאליו במאה ה-21, שכל אחת יכולה בהנאה רבה, לקרוא כל ספר שהיא רוצה ולהיכנס לכל ספרייה שהיא רוצה. וכאן המקום להודות מאוד לפרויקט בן יהודה, כי עבור אנשים שאין להם נגישות לספרייה, למשל בעולם החרדי, אומרים לי לא פעם, איזה מזל שזה נמצא בבן יהודה, שאני יכול לקרוא, יכולה לקרוא. יש עוד אנשים שמסיבות שונות אינם יכולים להגיע לספריות, בגלל שהם נחים או מוגבלים או לא יכולים להגיע, כבולים בביתם או במקום של סעוד. זה שיש ספרייה כמו פרויקט בן יהודה, זה חסד לבני אדם מכל סוג שהוא, וזה בארץ ובעולם. אני תמיד מבקשת מהחברים המופקדים על הפרויקט, לפתוח מדף גדול לספרי ילדים בעברית. כי יש אלפי, מאות אלפי ישראלים שגרים בכל העולם, ולילדים שלהם אין ספרים בעברית. וברגע שיהיה גם ספרי ילדים בעברית בפרויקט בן יהודה, כמדף בפני עצמו, איך אומרים, ותמלא הארץ דעת את אדוני כמים לים חסר. אז תודה רבה על הדברים היפים שלכם. הערות יפות, תודה רבה. תודה רחל, כן, בהחלט אנחנו גם, אין לנו זמן לגעת בזה ולהיכנס, כמובן ששאלת הקנון ומעסיקה גם את הפרויקט, ואין לנו יכולת מן הסתם לשנות את ההיסטוריה, אבל... כל אימת שאפשר, כלומר, כשאנחנו מקבלים באמת רשות פרסום ליצירות נשיות, אנחנו כמובן נותנים לזה, מה שנקרא, עדיפות גבוהה יותר, כדי באמת להכניס יותר קולות נשיים לתוך המרחב הזה. זהו, אני רוצה להודות לשתי האורחות הנהדרות שלנו, ולמי ששרד עד עכשיו, ותקראו. תקראו, תסדרו, תמפו, תסננו, תוסיפו, ותבקרו בפרויקט. תודה על ההזמנה. תודה רבה. תודה לכן. להתראות.
ביי, להתראות. לילה טוב.